שלום לכולם. אני קצת נבוך, כי אין לי איזושהי בשורה גדולה, אין לי איזושהי תובנה מיוחדת, אני לא מרגיש שיש לי את המפתח או את הפתרון, אנחנו עדיין מעכלים את המאורעות הקשים שאנחנו נמצאים בעיצומם, אבל מצד שני, גם להיות כל אחד לבד בפינה שלו, בחור שלו, זה לא דבר טוב, זה חשוב להיות ביחד בתקופה הזאת, אז אנחנו ננסה קצת להתחזק ביחד. קצת להתלכד ולעזור אחד לשני, לעבור את זה ביחד. כל אחד בגדול בחיים הוא צריך לאזן את הנטייה הבסיסית שלו. יש אנשים שבמצבים כאלה הם כל הזמן ניזונים מהידיעות הקשות ומכמות ההרוגים ומסיפורי הזוועה והראש שלהם פשוט באדמה. אנשים כאלה צריך לעודד אותם, להתחזק, להרים את הרוח. אנחנו זקוקים לעם ישראל כולו מלוכד עכשיו, חזק, איתן, מלא רוח קרב, וצריך להרים את הרוח. מצד שני, אני שייך לבית מדרש שבו אנחנו כל כך רגילים לרעיון הזה של עת צרה היא ליעקב, וממנה יבשע, ושל הישועה שצומחת מתוך כל הצרות, והאור שצומח מתוך החושך, שאנחנו צריכים להקפיד לא לדלג על החושך. ואני מכוון את הדברים הראשונים שלי לפחות, אז יותר לכיוון הזה. זאת אומרת, אנחנו לא יכולים לרוץ ישר לבשורה ולציפיית הישועה ולנחמה ולטוב. אנחנו צריכים לשהות ברוע שפגשנו את פניו. אנחנו צריכים לחוות את הכאב, לכאוב את הכאב של עם ישראל, ולכאוב את הכאב כפי שהוא, בצורה מזוקקת. לא את הכאב שהוא רק הבסיס לצמיחה אחר כך, למרות שאנחנו מאמינים בזה ונדבר על זה אולי בהמשך הדברים. אבל אנחנו צריכים להבין שמה שקרה לנו, אני אומר את הדברים האלה 6 ימים אחרי היממה הנוראית של שמחת תורה תשפ"ד, כמו שאמר FDR על המתקפה על פרל הרבר, a date that will live in infamy, זה תאריך שיזכר באמת לדיראון עולם. ואנחנו פגשנו בתאריך הזה באמת משהו חסר תקדים. אני לא אומר את זה בקלות דעת, אני באמת חשבתי, קודם כל, על כל ימיה של מדינת ישראל, לא הייתה לנו יממה שחורה כמו היממה הזאת. גם היממה שבה פרצה מלחמת יום הכיפורים, וההפתעה והמחדל, לא הייתה יממה נוראית כמו היממה הזאת. אני לא רוצה לעסוק עכשיו יותר מדי בהשוואות, אבל עצם העובדה שנכנסו, קודם כל, ההיקפים והמספרים, זה א', ב', הזוועות שבהם אני באמת לא רוצה להתבוסס, הדברים מפורסמים וידועים, וזה חשוב גם להציף אותם במיוחד כלפי חוץ לדעת הקהל הבינלאומית, להבין מה הראה כאן, אבל אני דווקא בגלל שאני מעריך שמי ששומע את הדברים שלי, הוא יודע בדיוק על מה אני מדבר, אז אני לא רוצה להדגיש את זה, אבל זה משהו שלא ידענו, כזאת אכזריות, נאציזם, סטניות, כמו, לא ידענו את זה במלחמות ישראל, ושלוש, החדירה לתוך היישובים, כיבוש יישובים, זה דבר שלא קרה מעולם. תמיד התגיינו בזה שהצבא הצליח לבלום ולהגן על העורף. היו נפגעים פה ושם, אבל לא היה דבר כזה שכוח ועוד כוח נחות ועלוב שכזה, הוא יצליח לכבוש לנו לשעות ארוכות, יישובים שלמים, קיבוצים, ולטבוח באנשיהם בצורה כזאת זוועתית. ובמדינה מסודרת, אז הצבא, כמובן, החיילים יקרים לנו לא פחות מהאזרחים, אבל הסדר הנכון הוא שהצבא הוא נותן את שכבת ההגנה לאזרחים, והדבר הזה גם כן נשבר כאן. אנחנו ממש חזרנו פה לחוויות של לקוחות מהדפים האפלים של תולדות העם היהודי. היו פה חוויות שואתיות, זה לא היקף כזה, ואנחנו במדינת ישראל ולא בגלות, אבל החוויות של האנשים ביום הזה, של להשתיק את התינוק כדי שהוא לא יחשוף את המיקום של המשפחה, של להתחבא ולשמוע מסביבך רצח ואימה, ולקוות שאיכשהו תצליח לעבור את זה, והרבה פעמים
הרבה פעמים לא לעבור את זה, וחוסר העונים, וחוסר הישע, וזה שקוראים לעזרה, ואין מי שבא לעזרה, נכון? שוב, לא להקצין יותר מדי, יש מי שבא לעזרה, יש צהל ויש מדינת ישראל, אבל בשעות הראשונות לא היה. ברוב המקומות לא היה מענה. אז לא ידענו יום כזה שחור מאז קום המדינה, וגם לפני כן, כשאני חושב על מאורעות תרפ"ט, עם כל הזוועתיות שבהן, אז פה זה חמור יותר. שוב, גם בכיף הנפגעים וגם בכל מה שקרה. אם אני חושב על היום של נפילת גוש עציון, ערב מלחמת העצמאות, אז גם כן, אותו דבר. היממה הזאת הוגדרה בצדק, בתור היממה הקשה ביותר שעברה לעם היהודי מאז השואה. ולא צריך לנסות לעקוף את זה, צריך לכאוב את הכאב הזה. זה יום שבו כולנו נזכור כל חיינו, איפה היינו ואיך שמענו ומה מה, מה, מה עשינו. אני אולי אשתף מהזווית שלי, קמתי לתפילת ותיקין, אני לא עושה את זה הרבה, אבל בשמחת תורה אני אוהב קודם כל לצאת ידי כל החובות, ואחרי זה אפשר לקחת את הילדים להקפות בנחת. אז קמתי לתפילת ותיקין. אני גר ביישוב אילי, שזה יישוב שיש בו הרבה מאוד אנשי ביטחון, ותמיד יש אנשים עם טלפון פתוח בזמן התפילה מתוקף תפקידם, אז מהר מאוד התחילו לזרום הידיעות שמשהו קורה, ואנחנו בעצם חווינו את החוויות. עכשיו אני רק מבין איך זה נראה, את החוויות שסיפרו לנו על אותם תפילות יום כיפור בתשעין למד דלת ב-1973, כאשר פשוט אתה רואה עוד מישהו מקפל את הטלית ויוצא, עוד מישהו מקפל את הטלית ויוצא. אנחנו הספקנו להשלים את התפילה, אבל כבר בשלב הזה נאמר לנו כולנו להיות עם טלפונים פתוחים. אני בשלב מסוים הוקפצתי פה לחמל של היישוב, היה ברור שצריך לעבוד פה את ההגנה ליישוב שלנו, ובמסגרת זה ידיעות מתחילות לזרום. עוד לפני כן, אני רואה בן של השכנים שהיה חשוף לחדשות, והוא אמר להורים שלו, ראיתי דברים שאסור שבן אדם יראה. אז היו את הסרטונים, סרטוני הזוועה הראשונים, שכנראה פורסמו על ידי המחבלים ימח שמם בטלגרם. הוא תיאר את זה כחיילים שנשחטים במיותותיהם. אני לא יודע, אני לא ראיתי את הסרטים האלה, ואני לא ממליץ לראות אותם. אבל הוא כבר תיאר לנו ממדים של זוועה. לחזור הביתה מהתפילה ולראות את שכני, איש יקר ואהוב ומוערך, משה מרחביה, שהוא בעצמו אגב אב שכול, בנו עמיחי, נפל ביחד עם חברי רועי קליין ועוד שישה לוחמים במלחמת לבנון השנייה, ואני רואה אותו עולה על מדים, הוא בערך בן 70, והוא עדיין משרת בפלוגת הגמר, הגנה מרחבית פה. אז מצד אחד זה מאוד מעודד ומחזק לראות את אדם כזה חסון ועל מדים ונוסע. צד שני, אתה אומר, אם מקפיצים את משה מרחביה בעיצומה של שמחת תורה, אז כנראה שקורה משהו חמור. אחר כך בחמל, אני ממש זוכר את הרגע, זה היה בשעות הצהריים המאוחרות, שמישהו לוחש לי לאוזן שאנחנו כנראה מדברים פה על היקף של 100 הרוגים וכמה חטופים. אמרתי, 100 הרוגים? לא יכול להיות. מי אלא אז על הדעת שזה יהיה פי 10 וגם יותר מזה, אנחנו מדברים כרגע על סדר גודל של לפחות 1,300 הרוגים, זה דבר שהוא בלתי נתפס. אז כן, זו תחנה אפלה מאוד מאוד, זה משהו שייצב את החיים שלנו עוד הרבה שנים קדימה, כל התודעה שלנו, אנחנו אפילו לא יודעים לאיזה כיוון כל זה ייקח אותנו, אבל ברור ש המדינה שלנו לא תהיה שוב אותה מדינה שהייתה. הרבה דברים עומדים להשתנות. אני מציע לקחת בערבון מוגבל אנשים שכבר עכשיו מתחילים לספר לאיזה כיוון זה הולך להשתנות, גם בגלל שזה מיותר עכשיו לעסוק בזה, וגם בגלל שאף אחד לא באמת יודע. אני יכול להגיד שמלחמת יום הכיפורים, שבכל זאת זה האירוע הכי דומה, אם יש משהו דומה לזה בהיסטוריה שלנו, אז זה הייתה איזושהי, אפשר לקרוא לזה ישראל 2.0, איזו לידה מחודשת של מדינת ישראל, אבל התפתחו אז תהליכים שהיו הפכיים. היה מצד אחד נגיד את תנועת גוש אמונים וההתיישבות, ומצד שני גם שלום עכשיו
כל מיני אירועים על על הזהות הלאומית, על האמון במדינה, כל מיני תהליכים שהם חלקם משלימים וחלקם סותרים, ואז אנחנו לא יודעים לאן כל זה ייקח אותנו. אנחנו כן יודעים שהחוויה היהודית הבסיסית, שאתה יודע שאתה מטרה, שנולדת כשיש צלב שמכוון אליך, צלב אני מתכוון של כוונת, שיש אנשים שרוצים ברעתך, יש אנשים שרוצים במותך, יש אנשים שרוצים שהדברים הנוראים מכל יקרו לכם, והרבה אנשים, צריך לראות את ההפגנות שיש ברחבי העולם, ברוך השם, המון תמיכה, ולא צריך להתבצר במקום שכולם שונאים אותנו, והעולם כולו נגדנו, זה לא נכון, אבל מצד שני, אני לא יכול לדמיין אף עם שיקרה לו דבר כזה, ויהיו אנשים שיפגינו תמיכה בזה ברחבי העולם, זכורה לרעה במיוחד, הפגנה בסידני, אוסטרליה, עם האנשים שם שהם צעקו, gas the Jews, ממש אנשים, זה נורא והיום, יש גם בארצות הברית אנשים כאלה, יש בכל העולם, אז החוויה הקיומית הבסיסית הזאת, של בכל דור בדור עומדים עלינו לחלותנו, ידענו גם לפני האירועים האלה שזה נכון, אבל שוב, כשאתה מסתכל בפני הרוע, בעמלקיות, בזוועה הזאת, זה באמת עצוב, אני קראתי השבוע לחוקק חוק ברוח החוק לעשיית דין בנאצים ובעוזריהם, בגלל שאני לא בטוח שיש לנו את התשתית המשפטית המתאימה לטפל בסוג כזה של אירוע, כי מלבד ההכרעה הצבאית גריידה ואפילו המדינית שתהיה כאן, צריך פה רשימה, ואני מבין שמרכיבים אותה, של אנשים שהם בני מוות, אנשים כמו אחרי הפיגוע נגד הספורטאים שלנו באולימפיאדת מינכן ב-72, שגיבשו רשימה, ואנשים האלה היו בני מוות ורדפו אחריהם לכל מקום בעולם. ככה צריך לעשות פה, הרשימה הזאת תהיה ארוכה הרבה יותר. כל מי שידו הייתה בדבר הזה, כל מי שתקף, כל מי שהכין, כל מי שמילא גם תפקיד פקידותי ואפשר את הדבר הזה, כל מי שעסק במימון, אגב, מי שמימן את הפיגוע הנוראי ההוא באולימפיאדה, הוא כיום יושב ראש הרשות הפלסטינית, אז לא מצינו את הדין עד הסוף. פה אנחנו נצטרך רשימה ארוכה של אנשים שאיפה שהם לא יהיו, ואנחנו נצטרך לרדוף אחריהם לקטר ולטורקיה ולמקומות אחרים שנותנים להם מחסה. אנחנו צריכים פה ארגז כלים אחר לגמרי, לא רק בפתרון הגדול שאת זה כולם כבר מבינים, כלומר איך אנחנו נלחמים ועד איפה אנחנו נגיע במלחמה ישרה נגד עזה, אלא גם בסיפור של לעשות דין בנאציזם הזה, משווים את זה בצדק גמור לאיסיס, לדאש, עולות פה השוואות גם לעמלק, כן, זה מאוד מזכיר את מתקפת עמלק, שתקף את הנחשלים, את החלשים, אלה שמאחורה, מה שעשו לתינוקות שלנו, מה שעשו לזקנים שלנו, אנחנו עדיין לא מעכלים את הדברים האלו, ואולי טוב שכך, אבל אנחנו נהיה מוכרחים פה לעשות דין בכולם, עד האחרון שבהם. המלחמה הזאת היא המלחמה, אולי פעם ראשונה שאני מרגיש את זה, לא של הדור שלי, אלא של הדור שאחריי. ומה זאת אומרת, אנחנו כולנו פה חיים יחד, אני מתכוון, אבל שרוב ההרוגים זה משכבת הגיל פתאום של הילדים שלי, ואנשים שאני מבקר אצלם בשבעה, רובם זה הורים שקולים או אחים גדולים שקולים, וגם על זה כואב לי הלב, כי את הבעיה הזאת שנקראת חמאס אנחנו יכולנו למגר עוד כשהיא הייתה קטנה, אנחנו לא, אין לי הרבה עניין בלעסוק בחוכמה של אחר מעשה, אבל זה היה גם תוך כדי מעשה, ידענו שצומח פה משהו מכוער וזוועתי ולא עצרנו את זה. אני באופן אישי, יחידת המילואים שלי, יחידה, חטיבת הצנחנים הדרומית, היא נועדה כדי להילחם בדרום. אז לכן, בעצם כל שנות המילואים שלי, זה היה הכנה ליום הזה, למבצע הזה, והרבה פעמים חדלו אותנו לפני שבכלל נכנסנו, ולפעמים נכנסנו, אני יכול לציין במיוחד את מבצע עופרת יצוקה שזכיתי להשתתף בו, ותמיד הייתה את התקווה אצל הלוחמים, שאנחנו נלך עד הסוף ונגיע עד הים, ושאנחנו נטהר את הרצועה ונפיל את החמאס, והיו פוליטיקאים שהבטיחו דברים ברוח הזאת, אבל הדברים האלה לא קרו, ובינתיים התמכרנו
לאשליה של השקט ולהכלה ולכל המילים האלה, ונתנו לאיום הזה לגדול ולגדול ולגדול, עד שהוא בסופו של דבר פרץ בצורה כל כך, כל כך נוראה. וכואב לי מאוד, כואב לי מאוד על ה, באמת על הצעירים ועל הצעירות, הם עומדים בגבורה, נצח ישראל מתגלה בהם, אנחנו רואים שהם לא פחות, והם גם יותר בהרבה מובנים מאשר הדורות שקדמו להם, אז כל מי שאוהב להספיד את הצעירים ולהגיד שהם, לא יודע, דברי קטגוריה על הדור הצעיר, ולהגיד ש, לא יודע, כל מיני דברים שלילים שלפעמים שומעים, אז שוב, הדור הזה, הדור הצעיר, הוא מוכיח שכל זה, זה הבל הבלים, ואנשים חוזרים פה לארץ. אני, יש דברים שאני לא יכול לשתף, אבל יש התייעצויות איתי לפעמים של אנשים בחול ובכל מיני מצבים, ושל משפחה, ושל כל מיני סיטואציות רגישות, ובסופו של דבר כולם מקבלים את ההכרעה לחזור לכאן וללחם למען עם ישראל, למען מדינת ישראל, וגם מישהו לא במעגל הלוחם, אז הוא תורם את שלו במגוון דרכים נוספות, שאולי נדבר על זה עוד מעט. אחרי שאמרנו את כל זה, אחרי שאנחנו לא מורידים את הראש ולא מסתכלים הצידה, אלא אנחנו מסתכלים אל הרוע בעיניים, אז כן, אנחנו גם רוצים להתעודד, ואנחנו גם רוצים להתחזק. כשאני רוצה להתחזק, אני בדרך כלל פונה אל דברי רבותיי, אל המרן הרב קוק, או רבנו הרב ציודה. והרב ציודה היה כבר מבוגר מאוד כשפרצה מלחמת יום הכיפורים, אבל יש כמה דברים שהוא אמר סביב המלחמה הזאת, שאני חושב שהם רלוונטיים גם עבורנו. קודם כל, הוא לימד אותנו שכל המלחמות של עם ישראל, של מדינת ישראל, כולם היו צעדים קדימה, במעלה הדרך של מהלך גאולתנו. הגאולה מתקדמת, ישועת ישראל מתקדמת, גם דרך התחנות האפלות האלה, ולא צריך להוציא את הדברים האלה מהקשרם, כאילו שאנחנו שמחים במלחמות ומצפים למלחמות, חס וחלילה, ואני תמיד אומר שהמלחמה הטובה ביותר היא זו שלא פרצה, אבל אם כבר אנחנו נמצאים בסיטואציה הזאת, אז כן, אנחנו צריכים לדעת שבעל מלחמות זורע צדקות מצמיח ישועות. אלה מילים שאנחנו אומרים בתפילת שחרית לפני קבלת עול מלכות שמיים של קריאת שמה, ועד הרב קוק המילים האלה התפרשו כביטויים נפרדים, כלומר הקדוש ברוך הוא כל מיני דברים, הוא גם בעל מלחמות, והוא גם זורע צדקות, והוא גם מצמיח ישועות, אבל מהפירוש של הרב קוק, הוא לא אומר את זה בפירוש, אבל עולה מהפירוש שלו בפרק על המלחמה בספר אורות, עולה שבעצם זה הכל מהלך אחד. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא בעל מלחמות, והוא זורע צדקות ומצמיח ישועות באמצעות המלחמות שלנו, באמצעות הקשיים האלה. ולכן כל החבלים האלה עם כל הקשיים שלהם, הם גם חבלי לידה. ועוד דרש הרב ציודה בהרבה הקשרים, אבל גם סביב מלחמת יום הכיפורים, את המשפט שמופיע בתלמוד הירושלמי, גדול קידוש השם מחילול השם, וכמובן השאלה מתבקשת, ברור שקידוש השם הוא טוב מחילול השם. אלא גדול קידוש השם היה מסביר הרב ציודה שצומח מתוך חילול השם. מה שקרה לנו בשמחת תורה בשמיני עצרת לפני שישה ימים, זה חילול השם. זה חילול השם, זה חילול כבודה של מדינתנו, זה חילול כבודו של עם ישראל. אנחנו, עם ישראל, מייצגים את שם השם בעולם. אתם עדיי ואני אל. והקדוש ברוך הוא ואנחנו, אנחנו בברית, בברית יחד. ולכן הפגיעה הזאת היא לא רק פגיעה בנו, היא פגיעה בריבונו של עולם, היא פגיעה בחוסן, בכבוד של מדינתנו, בקיומנו הלאומי, וזה חילול השם. וגם האופן שבו אנחנו נתפסנו, והאופן, המחדל הנוראי הזה, בכל הרמות, מודיעינית, ואחרי זה התגובה אחר כך, וצבאית, ומדינית, ופוליטית, גם זה, יש בזה צד של חילול השם. וזה שאויבי ישראל מרשים לעצמם לעשות לנו כך, בלי מורה ובלי פחד. הם עוד יצטערו, הם כבר מצטערים, הם עוד יצטערו הרבה יותר. אבל עצם זה שהגענו לנקודה הזאת, זה גם כן חילול השם. אבל אנחנו מאמינים שגדול קידוש השם מחילול השם. קידוש השם שיצמח מתוך חילול השם. ופה אני רוצה לשתף במשהו שפורסם ממש לפני כמה שבועות, לפני יום הכיפורים השנה.
וזה סיפור שעל אחד מתלמידי הרב צבי יהודה, הרב יהושע בן מאיר. אז אני אקרא פה קצת מתוך כתבה של הרב יואל קטן, שמספר איך שלפני 50 שנה, בזמן מלחמת יום הכיפורים, אז התחושה הייתה קשה. בעיקר למי שבמו ידיו טיפל בתוקף תפקידו כרב אוגדת הגולן בעשרות עשרות חללים. אגב, אנשים עכשיו מטפלים ביותר מזה, וגם את ידיהם אנחנו מחזקים. ואנשי זקה פשוט מלאכים, ומה שהם נדרשו לעשות, באמת, אני עוצר את עצמי. מה שהם נדרשו לעשות במלחמה הזאת, אני לא חושב שאי פעם נדרשו אנשים שעוסקים בזה, ואני חושב שהגיע הזמן להכיר בהם כמשהו שהוא מעבר לעמותה ציבורית. זה שירות צבאי, זה שירות אזרחי מהמעלה הראשונה, ואנחנו שולחים להם את כל האהבה והחיבוקים ומחזקים את ידיהם. אבל אם אני חוזר למלחמת יום הכיפורים, לרב בן מאיר, שטיפל בעשרות עשרות חללים, ואחרי שבועות ארוכים של לחימה, אז הוא מגיע לביתו בירושלים לחופשה קצרה של 24 שעות. והוא הרגיש שהוא לא יכול להיכנס הביתה לפני שהוא פוקד את ביתו של רבו, הרב צבי יהודה קוק. לכן, מפה אני מקריא. לכן, כאשר הגיע לירושלים בשעות הקטנות של הלילה, בסוף חודש תשרי תפשין למדלת, פנה מיד לבית הצנוע ברחוב עובדיה בשכונת גאולה בירושלים. ובלי להסס דפק על הדלת פעם ועוד פעם, עד שהרב צבי יהודה זצ"ל, שכבר היה אז עמוק בעשור התשיעי לחייו, התעורר משנתו. הציץ בעינית, פתח את הדלת ברוחב סדק ושאל, המסמך, הבאת את המסמך? הרב בן מאיר לא הבין. הוא חשב שהרב צבי יהודה לא מזהה אותו, עקב מראהו המרושל אחרי שבועות טרופים אלו, ועקב השעה מאוחרת. וכנראה שהרב מחכה למסמך כלשהו מהצבא, וחושב שהוא השליח להביאו. לכן אמר שוב, הרב, אני יהושע בן מאיר. כן, כן, ישיב הרב. יש לך איתך את המסמך? רק אז הוא פתח את הדלת, לקח את הרב בן מאיר והושיב אותו לידו בראש השולחן בחדר הלימוד הריק, ושוב שאל, כשהוא מחזיק בידו, איפה המסמך? לא הבאת את הניירות? הרב בן מאיר כבר לא היה מסוגל להתאפק, ושאל הרב, אני יהושע בן מאיר, על איזה מסמך הרב מדבר? ואז השיב לו הרב צבי יהודה זצ"ל, בגאונות חינוכית שאין דומה לה, הרי יש לך הסכם עם הקדוש ברוך הוא, איך תבוא הגאולה? ולדעתך הקדוש ברוך הוא שינה ממה שכתוב בהסכם. אז תראה לי את ההסכם, נראה מה כתוב בו, ואז נחליט. רק אז קלט הרב בן מאיר את התרגיל שעשה לו רבו הרב צבי יהודה, והוא פרץ בבכי, ששחרר אותו מהכאב והמתח שהיה נתון בהם בשבועות האחרונים, אחרי החוויות המזעזעות שהוא עבר. אז לא, אין לנו הסכם מפורט עם הקדוש ברוך הוא. יש לנו הסכמים ארוכי טווח, נצחיים. נצח ישראל לא ישקר ולא ינחם. והברית שבינינו לעולם לא תופר. אבל איך הדברים יקרו ואיך הם יתגלגלו, אין לנו על זה הסכם. ואנחנו מאמינים שגם אם קרה הדבר הנורא הזה, אנחנו נצמח מתוך זה ואנחנו נתקדם מתוך זה. ועכשיו אנחנו כן אומרים בפה מלא, עת צרה היא ליעקב, אחרי שאנחנו באמת חווים בכל הרבדים שלנו את הצרה, אז אנחנו מתעלים מתוך אמונה ואומרים, עת צרה היא ליעקב וממנה יבשע, מתוך הצרה, מתוך הקושי. וכך היה בכל תולדות הציונות. אולי אפשר לומר בכל תולדות עם ישראל, אבל בוודאי בכל תולדות הציונות, מתוך הצרה, מתוך המצוקה, מתוך האין ברירה, מתוך ההכרח, אז הייתה פריצה קדימה וגאולת ישראל נבנתה בקומה נוספת שלה. אני רוצה בכל זאת לסמן איזושהי מטרה, שהיא ממטרות, עכשיו עסוקים בסימון צבאי של מטרות המבצע, גם חשוב מאוד. אני רוצה לחשוב קצת מעבר לכך, מבחינה אזרחית, מבחינת עם ישראל, מבחינה רוחנית, גם כן לסמן את היעד למבצע. ופה אני רוצה להזכיר את ההבחנה בין סיבה לתכלית. סיבה זה למה משהו קרה. על הקדוש ברוך הוא, אני חושב שלא שייך לשאול למה. דיברנו על זה באחד השיעורים לאחרונה במסילת ישרים. אבל יש שאלה אחרת, לא למה, אלא למה. מה הסיבה ולמה הגיע למי שקרה לו כך או אחרת? אלה שאלות שאנחנו לא יכולים להבין. הרב קוק כבר כתב על היחידים הנספים בלא משפט, שבשטף המלחמה,
שהחשבון פה הוא חשבון כללי, זה לא עניין אישי עכשיו. אנחנו לא מבינים את הלמה, אבל אנחנו יכולים לשאול את עצמנו למה, מה הקדוש ברוך הוא מצפה מאיתנו, לאן כל זה צריך להוביל אותנו. ואנחנו יודעים שאנחנו נלקנו מאוד בשנים האחרונות, במיוחד בשנה האחרונה, בתחום של האחדות והחיבור והלכידות. זה יהיה מוכרח להשתנות. זה יהיה מוכרח להשתנות שינוי עמוק. זה כבר קורה, אבל אנחנו נצטרך לעשות פה עבודה. עבודת האחדות זה לא מספיק שמתרגשת עלינו צרה, ואז אנחנו עם הגיליוטינה שעומדת חס ושלום מעל הראש, או עם הגב אל הקיר, ואז אנחנו פתאום נזכרים שאחים אנחנו, וכולם אומרים איזה יופי, חזרה עלינו רוח האחדות. לא, קודם כל אנחנו לא רוצים אחדות שהיא תלויה רק באסונות ובזוועות, ובית, אם אנחנו לא נכין את הלב שלנו, ולא רק את הלב, אלא את התשתית הרעיונית והאידיאולוגית, למה שמחבר בינינו, אז הדבר הזה יתפוגג ברגע שבו ענני המלחמה יתפזרו. אז אנחנו צריכים כבר היום לקחת על עצמנו, לשאול את עצמנו מה לא עשינו נכון. אני חושב שכל הקבוצות העיקריות בעם ישראל, יש להם שיעורי בית לעשות בנושא הזה, והקבוצה שאני חלק ממנה, הדתית לאומית, בוודאי יש לה הרבה מה לעשות בתחום הזה. לא נעסוק בזה עכשיו בהרחבה, אבל כן, אנחנו נצטרך לעשות את התיקון שלנו. ואם דיברנו על מלחמת יום הכיפורים כישראל 2.0, אז עכשיו הולכת ונולדת ישראל 3.0. זו כבר תהיה מדינה עם מאפיינים אחרים, ואנחנו צריכים לעצב אותה כמו שהיא ראויה ויכולה להיות. עכשיו, אני אתמול כתבתי על זה, מי שעוקב אחרי הפוסטים, כתבתי על זה שביקרתי אתמול בשלושה בתים של משפחות שקולות, מכולן שמעתי את הדבר הזה. אצל כולן זה היה הדיבור, שחבל שככה, אבל עכשיו צריכים כולם להתלכד ולהתאחד. האמת היא זה קצת נשמע כמו קלישאה, אני לא כל כך אוהב קלישאות, אבל כשאני שומע את זה מפי המשפחות השקולות, שהן מרגישות שזאת הצוואה של יקיריהן, והן מסוגלות בתוך כאבן להתרומם ולדבר על הדבר הזה ממש בימים האלו, בימי השבעה, אז כן, אנחנו צריכים לקחת את זה לתשומת ליבנו. כל מכונות הרעל למיניהן יצטרכו להתפוגג. אסור יהיה לנו להזין אותן יותר. אסור יהיה לאפשר לדבר הזה להתקיים. מחלוקות ימשיכו להתקיים בנו, ואלה תהיינה מחלוקות לשם שמיים. אבל אסור לנו שזה יפורר אותנו, ואסור לנו לייחס כל כך הרבה רוע וזדוניות לקבוצות אחרות, ולהסתכל כל פעם על הדוגמה הכי קיצונית והכי בעייתית במחנה השני, ולהכליל את זה על כולם. לא. אז הדברים האלה אנחנו נצטרך בוודאי לעסוק בתיקון שלהם. כרגע אנחנו צריכים להתמקד בניצחון ובהכרעה. תראו, אנחנו חזקים, ברוך השם, אבל אנחנו לא יודעים אם יש משהו שלמדנו בימים האחרונים, זה שלא כדאי לצפות בדיוק מה הולך להיות. אנחנו לא יודעים אם המערכה הזאת תתרחב גם לצפון. מסדר הסיום ראוי שהוא יהיה בטהרן. אנחנו לא יודעים לאן זה יתגלגל. יש פה כוחות בינלאומיים מעורבים, יש פה את רוסיה ברשעותה, ואנחנו לא נשכח לך, ולדימיר פוטין, רשע מרושע, עריץ דמים, אדם שבעבר הפגין ידידות כלפי יהודים, כלפי העם היהודי, אבל עכשיו, בשעתנו הקשה, מעבר למה שהוא עושה בזירה שלו, רשעותו נגד אוקראינה, והיו אנשים שחשבו שאולי צריך להחניף לו, בגלל שהוא כביכול ידיד שלנו, אז ראינו שכשאתה מוותר על המוסר והערכים, בסוף גם אתה רואה שזה לא מקדם את האינטרס. עכשיו, בשעתנו הקשה, מי שיודע על מה שקורה ברוסיה, ועל מה שהשלטון העבירה שמה, ממש גועל נפש, לא התכוונתי לדבר על זה, אבל תסלחו לי, רק רציתי להגיד שיש פה גם סיפור בינלאומי גדול. אנחנו רואים את ידידתנו ארצות הברית נחלצת לעזרתנו כמו שהיא אף פעם לא עשתה, והיא עושה את זה באמת ולא בלב, וזה פעם ראשונה שהיא גם שולחת לפה את הנושאת מטוסים שלה, שזה כלי מלחמה עצום, וזה כדי להטיל אימה והרתעה. אז כל זה אמרתי במסגרת זה שאנחנו לא יודעים עדיין לאן המערכה הזאת תלך, אבל קודם כל מערכה היא מערכה, וכנראה שנידרש עוד להחלטות קשות. יש לנו פה גם החלטות מייסרות שקשורות לגורלם של החטופים ועל השבועים שלנו. גם זה נצטרך לעשות איזשהו חשבון נפש ארוך טווח של כל החברה בישראל, כי מי שמוביל את המתקפה הזאת נגדנו, אני לא רוצה להזכיר את השם שלו, ימח שמו,
ועד כדי כך שאני לא אזכיר, אבל זה אדם שאנחנו שחררנו, אז אנחנו לא יכולים לתת לשיקול הזה להיות השיקול הבלעדי. מצד שני, אנחנו מוכרחים לעשות מה שרק אפשר לעשות כדי להחזיר בחיים את השבועים שלנו, והם שבועים רבים, לא אלינו על דעתנו שנהיה במצב כזה, בטח ובטח שלא עם אזרחים וזקנים ותינוקות. אני חושב, יש לי כל מיני רעיונות, יש אחרים חכמים ומוכשרים ממני שמופקדים על זה, לא נציע עכשיו את כל הרעיונות והפתרונות. אני רק באתי להגיד שאנחנו מנהלים פה מערכה מסובכת שהיא גם צבאית, ובמקביל יש לנו ניסיון לשמור את החיים של החטופים שלנו. אנחנו צריכים להיות עכשיו חזקים, אנחנו צריכים להיות עכשיו מלוכדים, אנחנו צריכים שמירת הלשון, לא לדבר דיבורים של רפיון וחולשה, אלא דברים שבאמת מחזקים ומעודדים. ופה אני מגיע לקראת סיום הדברים לזה שזה התפקיד של של כולנו. זאת אומרת, מי שיכול להתגייש ישירות למאמץ המלחמתי, בוודאי שזה הדבר הראשון שצריך לעשות. ויש גם אנשים שאני כרגע משתלב פה בהגנה על היישוב שלנו. אנחנו ראינו כמה זה חשוב, כיתות הכוננות והשמירות בתוך היישובים, זה גם אחד הלקחים שכבר עכשיו צריך להפיק, אי אפשר לחכות לאחרי המלחמה, כל מקום צריך להשתלב כמה שיותר, זה מעגל שני. מעגל שלישי זה לשלוח באמת דברים לכוחות שלנו, תיזהרו אגב, תוודאו שאתם שולחים דברים שבאמת צריכים ולאנשים שבאמת צריכים, לא רוצה להרחיב על זה, שזה כמה תופעות בזויות במיוחד, כרגע של אנשים שמנצלים את המצב למטרותיהם האישיות, הייתי מושיב אותם בתא אחד ביחד עם האנשים שאנחנו שווינו, אבל בכל מקרה יש המון יוזמות ברוכות ואפשר להשתלב בהן, יש המון התנדבות, בכל מקום שבו אנשים מגויסים, זה אומר שיש אולי אימא שהיא לבד עם הילדים, אולי מפחדת לישון לבד, צריך להציע לישון איתה, צריך לחזק, לשאול מה צריך. אני זוכר שהייתי מגויס בעופרת יצוקה, איך התלמידים שלי באו וכל יום לקחו על הכתפיים את הילדים הקטנים, לגנים, למסגרות, ואנחנו נחזור עוד מעט בעזרת השם למסגרות שלנו. אז יש המון מה לעשות, אבל חוץ מזה, באופן כללי, צריך להבין משהו, זה אף פעם לא צבא שנלחם לבד, זה עם שנלחם. הן עם כלבי יקום וכארי יתנסה. אז לכן העורף והחזית, במיוחד במלחמה הזאת, שהעורף הפך להיות למרבה הצער חזית, ויש לנו גם ירי טילים, אבל באופן כללי, כל העם יחד, אנחנו כולנו חזית אחת, כולנו מחזקים אחד את השני. אגב, אני אגיד עוד משהו, יש גם, המדינה צריכה להחזיק את עצמה מבחינה כלכלית, ולכן ברגע שיהיה אפשר לחזור לעבודה, זה גם חלק מהמאמץ המלחמתי. כדי שהצבא שלנו יצליח במשימותיו, צריך שרוב המדינה, האזרחים, ימשיכו בתעשייה ובכלכלה ובהייטק, ולדאוג שיהיו לנו את ההכנסות שדרושות לנו, כדי שאנחנו נוכל להילחם כמו שצריך. צריך לחזק את הילדים בתקופה הזאת. אני חושב שזה מאוד חשוב שהילדים ידעו שאנחנו חזקים, שהם ידעו שאנחנו לא בגלות, למרות שראינו מחזות שואתיים, אבל זה היה לכמה שעות, ואנחנו לא בשואה, ואנחנו לא באינקוויזיציה, וצריך להראות להם שצהל חזק, שמדינת ישראל חזקה. אצל הילדים הקטנים יותר שלי, זה ממש הפך להם את מצב הרוח, ואני מראה להם כל פעם סרטונים, איך אנחנו עושים להם ככה, ואיך אנחנו מחריבים אותם, וכמה צהל חזק, ואני רואה שזה מעלה, נותן להם ביטחון ו מחזק אותם. יש צורך כתבתי לי פה כמה דברים שאני חושב שיצטרכו להשתנות פה בסוגיות, אני אפילו לא אזכיר את הנושאים, זה מוקדם לעסוק בזה. אנחנו צריכים עכשיו להתחזק ולעסוק במערכה הזאת בניצחון, ניצחון שיהיה חד משמעי ומהדהד יותר מאשר במלחמת ששת הימים ובכל המערכות שאנחנו ידענו, כי כולם מסתכלים מסביב. הם גם מפחדים, אבל הם גם פקחו עיניים, כל הרשעים, שונאי ישראל שבעולם, הם רוצים לראות איך הדבר הזה יסתיים. אז המערכה הזאת היא לא תהיה רק מול חמאס, היא תקבע את הגורל שלנו מול כל האויבים שלנו, מבקשי נפשנו. אז אנחנו צריכים לצאת פה עם הכרעה ברורה, חד משמעית, מהדהדת. דיברתי על זה ממי שראה, על זה שירדתי משמירה, אני שמרתי בין 5 בבוקר, שזה לפני הזמן שאפשר להתפלל, וירדתי מהשמירה ב-9, כשעדיין אפשר להתפלל, וניגשתי לתפילת שחרית, ואני מאלה שנוהגים לפני תפילת שחרית, לומר, כמו שהארי לימד אותנו, הארי אני מקבל על עצמי מצוות עשה של ואהבת לרעך כמוך, ולרגע היססתי, כי אמרתי, האם אני באמת צריך להגיד את זה? אני עכשיו עם מדי צהל, אני ירדתי משמירה,
אני אמרתי את זה כבר הבוקר. לא אמרתי את זה במילים שלי, אמרתי את זה במעשים שלי. כשאדם מגויס לטובת הכלל, אז הוא אומר בכל הווייתו שהוא מקבל על עצמו מצוות עשה של ואהבת לרעך כמוך. ואין ואהבת לרעך כמוך גדול יותר מאשר באמת להיות כל אחד, איש על מחנהו ואיש על דגלו. לא דיברתי גם על החיזוק של אישה לבעלה. לא רק להסכים שהוא יתגייס, אלא הפרצוף שהיא עושה לו. המסר הלא מילולי שהיא מעבירה לו. זה משמעותי מאוד. מניסיון אני יכול להגיד. האיש צריך שנשלח למלחמה, ואגב גם הרבה נשים הם בעצמן בתפקידי לחימה. הייתה פה הרבה גבורה של חיילות, וצריך גם, יש פה הרבה סיפורים שעוד נצטרך לספר. אבל בכל מקרה צריך להעביר מסר של חיזוק, לחזק את מי שלוחם, לחזק את הילדים, להיות חזקים בעצמנו, ימים של תפילה, ימים של רצינות, ימים של התארות, ולהיות באמת שלוחי מצווה. גם לזה אני התייחסתי. יש כל מיני יוזמות עכשיו. הייתה איזושהי יוזמה שחיילי צהל ישימו אולי איזה מטבע בנעל ויתנו את זה לצדקה אחרי המלחמה, וזה מה שיעשה אותם שלוחי מצווה שאינם ניזוקים, וזה מאוד הפריע לי, ולא רק לי. כי למרות הכוונה הטובה, תשובה, תפילה, צדקה, תפילה, הכל טוב ויפה, הכל חשוב, אבל לא לשכוח שהמצווה העיקרית זה מצוות המלחמה. חייל צהל הוא לא זקוק למטבע בנעל שלו. הנעל שלו היא בעצמה הבשורה, היא בעצמה, נעליים צבאיות, זה מה שהופך אותם לשלוחי מצווה. לא צריך עוד משהו. אז אנשים אמרו לי, מה אכפת לך שיהיו עוד שלוחי מצווה? לא, יש מושג כזה של שרגה בתיארה, של אל תדליק נר כשהשמש זורחת בצורה חזקה. לכן דרך אגב אנחנו לא מניחים תפילין בשבת, מה אכפת? כי השבת נקראת אות, וזה יותר חזק מאשר התפילין שגם נקראו אות. אז גם אפשר להגיד, מה אכפת לך שיהיו שני אותות? לא, כשיש שבת לא שייך תפילין. ואם אתה מניח תפילין, סימן שאתה לא מבין מהי השבת, ולכן לא צריך שום תוספות. המדים, אני ממשמש את החולצה שלי כאילו שזה מדים, כי אני מרגיש מגויס, ואני באמת גם שומר פה עם מדים במשמרות שלי, אבל אני אומר, המדים של חיילי צהל, אלה בגדי קודש, אלה מדי קודש. נסעתי פעם, הם בעצמם יש בהם את הקדושה, לא צריך להלביש עליהם את הכיפה, או את הדבר תורה, או את את התוספת החיצונית. נסעתי פעם טרמפ עם איש אחד שגר בבדואל, והוא היה נווט בחיל האוויר, והוא סיפר לי שהוא הגיע לשיעור של הרב צבי יהודה במוצאי שבת. אני לא יודע מי זה האיש הזה, אם מישהו ששומע את זה יודע, אז ספרו לי, כי אני אוהב לספר את הסיפור הזה לחיילים ואנשים לפני גיוץ, ואני לא יודע על מי אני מספר. אני חושב שהיה לו שפם, ובכל מקרה הוא סיפר לי שפעם הוא הגיע במוצאי שבת, היה לו זמן לפני שהוא חוזר לטייסת, אז הוא הגיע לשיעור של הרב צבי יהודה על פרשת שבוע. כשהרב צבי יהודה ראה אותו עם המדים, הוא הושיב אותו לידו. וזה היה אז בפרשות של ויקרא, שקוראים על בגדי הקודש של הכהן הגדול. הוא אמר, כל השיעור פשוט מלטף אותי, מלטף את המדים. כשהוא אומר את המילים, בגדי הקודש של הכהן הגדול, אז הוא פשוט אחז כל פעם במדים. וזה משהו שהוא לא עובר בשיחה כתובה, אבל מי שהיה שם, הוא הדבר הזה בוודאי, לא, הוא לא שכח אותו. אז אנחנו כולנו עכשיו שלוחי מצווה במערכה הזאת. קל וחומר מי שעסוקים בלחימה, חזקו ואמצו, ובזה באמת נסיים. בגלל שהתפללתי ותיקין בשמחת תורה, התפילות האחרות, הרגילות, הם נקטעו באמצע היום, אנשים היו צריכים ללכת הביתה, אבל אנחנו הספקנו לפחות להשלים את התפילה הזאת, וגם הגענו לרגע של השלמת התורה, וזכינו, כשאנחנו כבר מתחילים להריח את ריחות המלחמה מסביבנו, זכינו לעמוד כולנו יחד, כאיש אחד בלב אחד, ולומר את מה שאומרים בסוף קריאת התורה, חזק חזק ונתחזק, חזק חזק ונתחזק, וזה בדיוק מה זה המסר שככה מהדהד אצלי בראש מאז. אנחנו צריכים כולנו להיות חזקים, אנחנו צריכים לחזק אחד את השני, בעזרת השם נעשה ונצליח. אנחנו עומדים בפני ימים גדולים, דברים גדולים נעשים איתנו, ובעזרת השם עם ישראל יעשה חיל, צהל יעשה חיל, מדינת ישראל שאחר כך היא תהיה מדינה טובה יותר בכל ההיבטים האפשריים, ואנחנו נשקם את היישובים שלנו ואת הקיבוצים שלנו, ודברים לא יהיו כמו שהם היו עד היום. ובעזרת השם, כל מה שלא היה טוב יתהפך לטובה, וכל מה שכן היה טוב, אנחנו רק נעצים אותו. חזק, חזק ונתחזק.